הציור שלי. כאן אנחנו נהדק את זה. וכאן נעשה במקום הזה תכין כאלה מעל כל כזה, והראש נשים לו כאן עיניים. לא, מהרבה בטון מכין אולי, אבל הוא מכין בטון, זה לא בטון. עיניים של שטן. נכון. את הכובע של השטן, אלה את הקרניים. ועל זה גם תכין את העילה. ואת העילה לא צריך כי הוא שטן. שכח. עכשיו מהעיגול הזה אני אקח כזה. נשים כאן במקום. וכאן אני אעשה כזה. מה כובע של מכשפה? כובע של מכשפה. נכון. אתה מכיר מישהי שהתקפה למכשפה? כובע של מכשפה. מה, אתה מחשב? את זה. ככה זה ייראה. עכשיו נעשה. גלעד, אתה מחשב? אני מחשב.